שובי ציפורת על כף הרוח, כבר בגני פיתת הסדר, בושם לימוני קצת על תפוח, גשם הלך וחורף עבר, אוני אביבה. שמי אילן טל, בן 56, בוגר חבורת הזמר של פיקוד הצפון, עם הלהיטים בלילה לדשא, גשם אחרון, בואי תהיה לגליל. סיימתי את שירותי הצבאי, נכנסתי כחבר בלהקת אחים ואחיות, כ-8 שנים, והופענו בארץ ובחול. ובכלל הופעתי עם כל מיני הרכבים, כל מיני מסגרות, קדם אירוויזיוני, פסטיבל הזמר החסידי, הייתי שליח במקסיקו בתחום של מוזיקה, הופעתי כל הקהילות בעולם, למעשה, דרך הסוכנות היהודית, קרן הקיימת, וממשיך עד היום להופיע. ובחמש שנים האחרונות התמקדתי בערבי זמר, ואני מנחה היום מועדוני זמר, ואני קורא לזה שירה עם ציבור, כי יש כזה קהל עצום ונלהב שבא לשיר איתנו ביחד, ואני קראתי לזה שירה עם ציבור, מפני שהקהל שר איתי ביחד, אני נותן לו גם את המיקרופון, יש מיקרופון לודד באולם, שאנשים שרים, וזה הופך לערב חווייתי. אנחנו מופיעים בכל הארץ, יש לי צוות נגנים מעולה עם יוסי גרושקה ועדי רבינוביץ', ואני עובד גם עם עוזי רוזנבלט בגיל החסיד, ויש לנו גם מופע משותף שלנו ייחודי, ואני גם חבר בתזמורת הבוסטנאים, שזו תזמורת ייחודית מאוד, של 25 נגני אקורדיון ועוד 15 נגני נשיפה, תופים, כלי הקשה, ואני הסולן של התזמורת, ואנחנו מופיעים בהצלחה בלתי רגילה בכל הארץ. מעבר לזה גם עושים הערבים בסגנון היקב, לעשות שמח, בקיצור לשמח לבב אנוש. את הרוח זימר נקשר אל הרוח ושמים אותו לא היה זה הרוח יא זה הייתי אני ושירי לא היה זה הרוח יא ידעתי לא הייתי אני ושירי את הסלם הנבד אל ביתו שוב חזר את לקה